נתחיל. כן, לא, אפשר... שלוש. אופס, סלבו את הפנים, אה? לא. השם מצוות ציציס. השם מצוות ציציס. תראה בדיוק איך אתה מחזיק את ה... כן, עכשיו בוא נראה ככה. כי אתה עושה את הקשר, שיהיו... עושה פה קשר למרות שאני לא עושה את זה. זה קצת אחרת ממה שאני רגיל, לא מקצועי, כאילו, אתה מבין? עממי יותר, אתה מבין? לא, באמת, אני עושה את זה. אני יכול לעשות יותר מהר, כאילו, יותר... עוד מעט, הפעם הבאה. איך תתחיל לדבר מהר, נו? אני אריץ. אריץ עד הסוף? למה לא?
אני חושב שזה יהיה מדי קשה ללמוד מתוך מה שהרגע אני עשיתי מילה בהתחלה אולי.